הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, שהיה ראש ישיבת ישיבה יוניברסיטי מהרבנים הבולטים בארצות הברית, מעבר להיותו איש של שכל, איש של מדע, היה איש של לב ורגש. ובהרצאות ובשיעורים שלו היה מספר גם כן דברים אישיים, גם כן דברים רגשיים, חוויות. באחת ההרצאות הוא אומר, אני גדלתי בבית של אנשים מאוד מאוד חכמים, רבנים, משפחה שהייתי אמור רק להעריץ. ועם כל זה, היו לי הרבה טענות וחוסר הסכמות, גם עם אבא שלי וגם עם סבא שלי, דברים שלא הבנתי אותם, ולא היה שום סיכוי שאני אבין אותם גם כן. עד שיצאתי לעולם הגדול ונפגשתי עם אנשים נוספים וראיתי עוד אנשים חכמים וראיתי את תפיסות העולם שלהם וראיתי עד כמה מרחק יש בין תפיסת העולם של אבא וסבא הגדולים המלומדים, רבי משה סולובייצ'יק, רבי חיים סולובייצ'יק המפורסם. ואז אני הבנתי את הדבר אולי הכי חשוב בחיים, שהאדם לא מצליח אפילו לקלוט צבע אם הוא לא רואה את הצבע ההפוך. אז הוא לא מזהה את מה שיש לו עד שהוא לא יראה את הניגוד. זה משהו שרודף אותנו כל היום בכל התחומים. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. כמה כיף זה שיש משפחה חמה, מלטפת, מעודדת, תומכת. ואף על פי כן, האחים של יוסף יכולים לסנות אותו, והוא יכול לא להסתדר איתם. עד שהוא ירד למצרים. ואז הם מתגעגעים אליו ומצטערים על הפירוד הכפוי הזה, והוא מתגעגע אליהם. הוא לא שוכח אותם. עם כל השנים הארוכות שעברו, הוא נשאר באהבתו אליהם, אפילו שהם עשו לו רע. כמה זה כואב לראות שישנם כאלה שיש להם משפחה טובה, והם לא רואים את זה שיש להם משפחה טובה. הם לא מבחינים באותה בחינה. ורק כאשר חלילה וחס ישנו חסר, שמישהו נעדר, שמישהו עזב, אז פתאום שמים לב. אני התייתמתי מאבי בגיל צעיר, ואצל האשכנזים ומנהג חב"ד מזכירים נשמות כמה פעמים בשנה, וקוראים לזה תפילת איזכור. ובאותו זמן האנשים יוצאים מבית הכנסת, ואני הייתי תמיד בין הכי צעירים בבית הכנסת שנשאר, מפני שאלה שנשארים זה רק האלה שאין להם או אבא או אמא, וזה בדרך כלל אנשים מבוגרים, ברוך השם. וכשהייתי רואה את האנשים יוצאים מבית הכנסת, הייתי מתמלא קנאה. אפילו זה שיש לו כבר שערות לבנות בזקן, עדיין יש לו אבא ואמא, הוא יוצא החוצה. ולפעמים אתה שומע את התלונות שיש לילדים על ההורים שלהם, אתה אומר, הלוואי שהיה לי אבא, לי אין אפילו למי להתלונן. וזו נקודה שהיא נורא נורא משמעותית, שהיא תופסת אותנו בכל החיים, שכל פעם שיש לנו אנחנו לא מרגישים. רק כשהראש מתחיל לכאוב אנחנו יודעים שיש לנו ראש, וזה כל הזמן ככה. רק כשבא המנגד, רק כשבא החסר, מתברר שהניגודים הם המורים הגדולים שלנו. הניגודים הם המלמדים, הם המבוננים שלנו, שמביאים אותנו לתובנות הכי גדולות שיש, והם המקדמים שלנו ושל כל המין האנושי כולו. הם המקדמים את המערכת הזוגית של האדם. האדם לא מתקדם עד שאין לו מישהו מנגד שעומד מולו. איך שהתורה אומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר, יעשה לו עזר כנגדו. מפני שהאדם לא לומד להכיר ולא מתקדם עד שיש לו איזשהו מנגד. מצד שני, המנגד הוא תמיד דבר שנשמע ונראה כל כך שלילי, כל כך לא נעים, כל כך לא מלבב,
אבל התורה רואה את הדברים בצורה אחרת. אנחנו חייבים להכיל, חייבים ללמוד, חייבים להכניס את התודעה שלנו שמנגד זה לא דבר שלילי, מנגד זה דבר מקדם, ואנחנו פשוט רוצים לדעת איך להכיל אותו נכון. זה התפילות שלנו, זה הבקשה שלנו מאת הקדוש ברוך הוא. אנחנו התחלנו לומר ותן טל ומטר לברכה. אני חושב שבבקשה הזאת של ותן טל ומטר לברכה נמצא כל הסוד של הניגודים, או בסיס עיקרי של הניגודים. הרי הגשם הוא מתח, הוא יורד, הוא עוצמתי, הוא מורגש. לעומת זאת הטל, הטל כשהוא יורד, אתה לא מרגיש שהוא יורד. אנחנו קמים בבוקר ואנחנו רואים על החלון, על העלים, על סביב היה פה טל. הטל נמצא גם בקיץ וגם בחורף. הגשם והטל הם ניגודים, ואילו אנחנו בתפילה אומרים ותן טל ומטר לברכה. קודם אנחנו מזכירים את הטל, ואחר כך אנחנו מזכירים את הגשם. כי אנחנו רוצים להעביר כאן מסר לעצמנו ולעולם כולו. קודם כל תהיה רך, תהיה רך כמו טל. ותהיה רך בקיץ, ותהיה רך בחורף, משום שגם בחורף אנחנו אומרים מוריד הטל. בקיץ אנחנו אומרים את זה, אבל אנחנו מדגישים את זה גם בחורף. ובחורף אנחנו מזכירים את הטל עוד לפני שאנחנו מזכירים את הגשם. מפני שהתנועה הזאת של הרכות, של העברת המסר, שאפילו לא שמו לב שהעברת את המסר, הטל שלא הבחינו בו אפילו, זוהי עוצמה יוצאת דופן, זוהי עוצמה חזקה מאוד, עוצמה שמשפיעה מאוד. החסידות קוראת לזה עוצמה של אור חוזר, שאפילו לא הרגישו איך שאתה העברת את המסר. אבל לפעמים נצטרך להיות גם במתחים של מטר. לפעמים צריך גם את ההנחתה, את הדברים הברורים, את הדפיקה עם היד על השולחן, גם זה צריך לפעמים. אבל שלא נשכח שתמיד הניסיון צריך להיות קודם, ותן טל קודם, ואחר כך הוא מטר. וזה מתגלה לנו דווקא בחורף, מפני שעל פי הקבלה והסוד, ההבדל בין קיץ לחורף, זה שבחורף עבודת השם קשה יותר. כן, בקיץ עבודת השם קלה יותר, ויש אנשים שתמיד שואלים, איפה אתה רואה את זה? איפה זה בא לידי ביטוי? אז אני אומר לכם, עבודת השם בחורף היא קשה יותר, מפני שהיא מלאת ניגודים, ואילו עבודת הקיץ היא פחות עם ניגודים. המזג אוויר פחות מנגד לך, לכן אנשים יוצאים לטיולים, יוצאים לזה. החורף הוא יותר, אי אפשר לנסוע עם הרכב הזה, או בכביש הזה, או עם האופנוע הזה, וכיוצא בזה, אתה מוגבל יותר. יש זמנים שכדאי לצאת, יש זמנים שלא כדאי לצאת, יש מקומות שהשלג יורד, ואז אי אפשר לצאת בכלל, זאת אומרת, הלימודים מושבתים. החורף מגביל אותנו. ואם אתם לא מבינים את מה שאני אומר, אפילו הלקום בבוקר של הקיץ והחורף הוא שונה. הניגוד, הקונפליקט, המלחמה הפנימית, לקום או לא לקום, עוד דקה או לא דקה, היא קיימת בחורף יותר מאשר בקיץ. אומרת לנו התורה, בחורף שאתה נמצא בניגודים הכי קשים, אל תשכח ותן טל ומטר, קודם כל תהיה רך, אחר כך תהיה קשה, תדע לשלב בין הניגודים שעומדים לך בחיים, תדע לרכז אותם ותדע להכיל אותם באופן נכון. מדובר פה בעבודה שהיא לא פשוטה. העולם הפילוסופי התייחס לעבודה הזאת בצורה מאוד מאוד עקרונית, מאוד מאוד משמעותית. בואו ניקח למשל את אפלטון. אפלטון טען, מה האדם אוהב יותר? האדם אוהב את מה שהפוך ממנו. זו הייתה הטענה שלו. האדם יש לו אהבת ההפוך, מה ששונה ממני. התלמיד שלו, אריסטו, ראה את הדברים אחרת. לא רק שהוא ראה אותם אחרת, הוא אפילו צחק על המורה שלו, על אפלטון. אומר, האדם לא אוהב את ההפוך, האדם אוהב את הדומה. ואנחנו לכאורה מסתדרים יותר עם השיטה של אריסטו. אתה אוהב את הדומה, אתה מחפש בחברה, אתה נכנס לאולם, אתה מחפש את מי שדומה לך, בין העיר שלך, בין העדה שלך, בין הטבע שלך, בין מי שיש לך איתו שפה משותפת, מה אתה מחפש את מי שהפוך ממך? וככה התורה מביאה את זה, המדרש תנחום מביא את המחלוקת הזה, הזו, הרמב״ם במורה נבוכים מדבר על המחלוקת הזו, האדם אוהב את ההפוך. החסידות אומרת דבר מעניין. כשקר לך, אז מה אתה לוקח, מה אתה עושה? כשקר לך, אתה שותה כוס תה. אתה קר, אתה שותה כוס תה חם.
כשחם לך, אתה שותה מים קרים. אתה חם, אתה שותה הפוך. טבע האדם הפוך. עוד יותר אומרת החסידות דבר מעניין, שבמוזיקה, שזה כבר משהו רוחני יותר, יש את האדומיים, אדומיים זה מה שנקרא היום תרבות אמריקה, התרבות המערבית, ויש את הישמעאלים, תרבות המזרחית, והוא אומר, מעניין מאוד, אומר את זה הרבי האמצעי ועוד, אומרים, האדומיים הם בפנים עצובים, מדוכאים מה שנקרא. אז לכן השירים שלהם הם שירים מקפיצים, הם כל הזמן עסוקים במוזיקה מקפיצה. המוסלמים הם בפנים שמחים. אז השירים שלהם הם שירים נוגים, מלאים סלסולים. למה? מכיוון שכל אחד יש לו את ההפוך. אז קודם כל אתם יכולים לדעת באיזה מצב רוח אתם נמצאים. אם עולה לכם איזשהו שיר מקפיץ, סימן שאתם במצב רוח לא כל כך טוב. אם עולה לכם שיר שהוא קצת יותר פנימי, קצת יותר עמוק, קצת יותר רציני, זה מפני שאתם במצב רוח טוב, הפוך. עכשיו תבינו למה החסידים אוהבים לנגן ניגונים וניגונים וניגונים ארוכים ואוי אוי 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 אוי, כי הם שמחים. כשאתה שמח אתה יכול לנגן את הניגון ההפוך ממך, זה הטבע. מה מעניין בהגדרה החסידית הזאת? מה מעניין? החסידות כאילו בעצם באה ואומרת, האדם אוהב את הדברים ההפוכים. מתברר, אם אנחנו ננסח את זה מחדש, גם אריסטו וגם אפלטון באיזשהו מקום שניהם צדקו, אבל מה הניסוח החדש צריך להיות? ההגדרה המדויקת היא, זה שהאדם אוהב את מה שדומה לו וצריך את מה שהפוך ממנו. אוהב את מה שדומה לו וצריך את מה שהפוך ממנו. ואם אנחנו נדייק את זה יותר, האדם בחיצוניות, בשטחיות, אוהב את מה שדומה לו, ואם הוא קצת מעמיק, הוא מסוגל לאהוב את גם מה שהפוך ממנו, ולזה אנחנו צריכים לשאוף, שמה אנחנו צריכים להיות. ואיך הגמרא הוא מספרת את זה יפה, שהיו שניים שחלקו אחד עם השני, והיה ביניהם, כמו שנקרא, אני לא רוצה להגיד, הם היו חכמים, אז זה לא מתאים הביטוי חתול ואכבר על חכמים, אבל היה ביניהם כל הזמן קונפליקטים. ואז נפטר אחד, והשני בא ללוויה שלו ובכה. ושאלו אותו, מה אתה בוכה? האויב שלך נפטר, עכשיו יהיה לך שקט בראש. אז הוא אומר, אני בוכה על היי גברא דמסתפינא מיני. אני בוכה על אותו אדם שאני כל כך פחדתי ממנו. אז למה אתה בוכה? אז התשובה היא, אני בוכה מפני שהבן אדם הזה העמיד אותי בקרן אורה. הבן אדם הזה העמיד אותי על רף גבוה. אנחנו, אם נרצה או לא נרצה, זזים בעקבותיהם של אותם אנשים שעומדים מולנו וגורמים לנו להיות, כמו שאומרים, קצת יותר מפוקסים על עצמנו, כי שם הפן ואולי הם יגידו משהו. את האמת תגידו, מה שאומר עלינו על הכביש? ברוך הקדוש ברוך הוא, אבל מה שומר שאנחנו נשמור את עצמנו? מה שומר אותנו? הפחד מאיזה משוגע שיעשה איזה טעות. אז אנחנו צריכים להיות מאוד ערניים, כי יש בכביש הרבה משוגעים. אז תודה למשוגעים, בזכותכם אנחנו נזהרים על הכביש. וככה זה תמיד, האדם נזהר כתוצאה מאיזשהו משהו שמפריע לו. אז צריך להגיד תודה גם לאלה שמונעים ומעכבים אותנו. הם לא מונעים ומעכבים אותנו, הם שומרים אותנו, הם מגינים עלינו. אני רוצה להגיע לאיזושהי תובנה, כאן אני רוצה להגיע לאיזושהי תובנה עמוקה יותר. זה לא רק שהמנגד הוא גורם לי להילחם, להוציא את הכוחות שלי, הוא מצמיח אותי ברמות על, הוא מצמיח, המנגד מצמיח אותי ברמות מאוד מאוד גבוהות. ואיפה זה בא לידי ביטוי שהוא מצמיח אותי ברמות מאוד מאוד גבוהות? הגמרא אומרת במסכת נדרים משפט תמוה. הגמרא אומרת, השכינה לא שורה אלא על אדם שהוא חכם, גיבור ועשיר. שלוש תנאים, חכם, גיבור ועשיר. ואני חושב שאתם כולכם מסכימים על ההגדרה הראשונה של חכם. אפשר להסכים גם על ההגדרה האחרונה, עשיר, כי אתם יודעים, כשאתה עשיר, אתה לא צריך להתחנף לאף אחד, ואתה לא צריך... אז השכינה אוהבת אנשים שהם מחזיקים מעצמם ולא מתחנפים לכולם, משנים את הדעות שלהם בהתאם למזג האוויר.
אבל למה גיבור? אחד מהתלמידים של המגיד ממזריץ' שהיה חברו ורעו ואחר כך רבו של האדמו"ר הזקן, רבי מנחם מנדל מויטבסק, שעלה לארץ ישראל וחי בטבריה, קבור בבית העלמין הישן בטבריה, היה גדול וקדוש, והוא כתב ספר שנקרא פרי הארץ, והוא שואל את השאלה שאני עכשיו מביא בפניכם בספר שלו פרי הארץ. מה הוא שואל? הוא שואל, וכי כל הצדיקים והחכמים ששרתה עליהם השכינה, הם היו אנשים כאלה שהם היו גם גיבורים פיזית? חסרים צדיקים שהיו חלשים פיזית? מה פתאום? על מה מדובר? והוא עונה כזו תשובה עמוקה שהיא כל כך עוצמתית והיא כל כך חשובה לנו. הוא אומר, מה פתאום? כשאנחנו מדברים על הגיבור, אני מדבר איתך על בן אדם שיש לו את ספירת הגבורה בתוכו. ספירת הגבורה זה הכוח של האיפוק. מה זה איפוק? זה כמו רכב שרוצה לנסוע קדימה, יש לו עכשיו איזה שוון לנסוע קדימה, והוא עוצר את עצמו. השכינה שורה על מי שיש לו כוח האיפוק, הוא מסוגל להכיל את הניגוד. מבפנים דוחפים אותו לכאן, והוא יודע לעצור את עצמו בחוץ. עליו שורה השכינה. בו הקדוש ברוך הוא שמח. לא הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא מיוחדת, עוצמתית, חזקה יותר. מוריי ורבותיי, זה נפלא. זה עמוק. הקדוש ברוך הוא אוהב את אותם אנשים שמסוגלים להגיד לא לעצמם, לעצור את עצמם. שמה מתגלה בהם השכינה, שמה מתגלית בהם השכינה, ויש להם סייעתא דשמיא ביתר שאת או ביתר עוז. איך אנחנו אמורים להתייחס לאנשים שאומרים לנו לא? בעצם אנשים שמנגדים לנו, אנשים שעוצרים אותנו, אנשים שמעכבים אותנו. איך אנחנו אמורים להתייחס אליהם? סיפור יפהפה שמספר את הגמרא במסכת בכורות. היה לנו חכם גדול, קראו אותו רבי יהושע בן חנניה. ורבי יהושע בן חנניה היה כזה חכם שהוא ידע להפגין את החוכמה שלו בפני המדענים הכי גדולים בדורו, שהם היו היוונים, חכמי אתונה קראו להם. אתונה ביוון. הם היו נפגשים איתו והיו אהבו להתעמת איתו. רעיונית. ויום אחד הם באו עם שאלה, והשאלה שהם הביאו לפניו הייתה שאלה מתקילה. מה פירוש מתקילה? היא הייתה שאלה שמסתתר מאחורי העוקץ, אבל חיצונית זה היה נראה שאלה תמימה. מה הייתה השאלה של חכמי אתונה לרבי יהושע בן חנניה? הם אומרים לו, אדם שרצה להתחתן, הוא ביקש את ידה של אישה מסוימת והיא סרבה. אותה אישה הייתה מאוד מאוד מוכשרת, מאוד מלומדת, מאוד מיוחסת, והיא לא רצתה להתחתן איתו. עכשיו תאמר לנו בבקשה, האם כשהוא ימשיך הלאה לחפש לעצמו שידוך, הוא יחפש מי שהיא יותר מלומדת, יותר מיוחסת, או שהוא ינסה לרדת למטה ויגבור להגיד, לא מתאים, זאת לא רצתה אותי, אז אני אחפש לעצמי משהו אחר. מה הוא יגיד לעצמו? אז אם היה שואל אותנו מה היינו אומרים, שירד למטה, סימן שזה לא מתאים לו הגובה, שירד למטה. רבי יהושע בן חנניה לא ענה להם בפה, הוא ענה להם בהמחשה. הוא לקח נעץ, הוא ניגש לקיר וניסה ללחוץ אותו בתוך הקיר, והקיר היה קיר חזק, אז הנעץ לא נדחף שם. הוא העלה את היד שלו יותר לגובה ושם היה חור קטנטן בקיר. ושם כשהוא דחף את הנעץ, הנעץ נכנס. הוא אומר, שימו לב חכמים, למטה הוא לא נכנס, למעלה הוא כן נכנס. סימן שזה לא כל כך משנה אם אתה למטה או למעלה. יכול להיות שלמעלה בגובה מסוים לא נתנו לך להיכנס, ויותר למעלה כן נתנו לך להיכנס. זה מה שהוא ענה להם והם שתקו. באו גדולי החסידות והסבירו מה היה העומק של הטיעון שהם אמרו לו, ומה הייתה התשובה שהוא ענה להם שסתמה להם את הפה. הטיעון שהם אמרו לו היה טיעון מאוד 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 עוקץ את היהדות. הרי מה אומרת היהדות? היהדות באה ואומרת, יש לך גוף, אתה צריך לעבוד עם הגוף שלך, אבל הגוף שלך רוצה לישון, והוא רוצה לאכול, והוא רוצה להתעבוד, והוא רוצה הרבה דברים. את האמת, ניצחת את הגוף שלך?
את האמת. אתם אוכלים רק מה שבריא, אתם לא נגררים אף פעם לביטול זמן, אתם עושים עם המוח רק מה שצריך לעשות איתו, ועם הקיבה רק מה שצריך לעשות איתה, ועם העיניים רק מה שצריך לעשות איתם? לא. עם האוזניים רק מה שצריך לעשות, עם הזמן אנחנו עושים רק מה שצריך לעשות? לא. אנחנו לא מושלמים. אז אם לא הצלחתם, אתם היהודים, עם הגוף שלכם, שהגוף יחסית הוא לא הכי גבוה, ולא תיקנתם אותו, אז אתם רצים אל הנשמה? אתם מדברים על דברים מיסטיים? אתם מדברים על דבקות בבורא? אתם לא שייכים לכל זה. אם הגוף לא הצלחת, אז אתה מנסה לטפס יותר גבוה? איזה היגיון יש בזה? זה הייתה הטענה. מה עונה להם רבי יהושע בן חנניה? זה לא משנה איפה אני נמצא. יכול להיות שאם הגוף לא הצלחתי, כי שם לא היה חור שאני יכול להכניס את הנעץ. אבל אם הנשמה יש חור שאני יכול להכניס את הנעץ, אז אני אצליח להתחבר אל הנשמה. ובאמצעות החיבור שלי עם הנשמה, אני אצליח להתחבר גם כן אל הגוף ולשנות את כל התמונה כולה. מוריי ורבותיי, מה הסיפור של רבי יהושע בן חנניה בא ללמד אותנו? נקודה אחת. אם יש לך משהו שלא מסתדר לך בחיים, יש לך מישהו שעוצר אותך, מה המשמעות של הדבר? להתייאש, להתקפל ולסגת, או המשמעות של הדבר? לא. תעלה למעלה, לבחינה אחרת. תחפש את החור ששם פותחים לך, את החלון ששם פותחים לך. זה המסר האמיתי, שכשמשהו לא מסתדר לך, שמשהו לא הולך לך, אין המשמעות שאתה צריך להתייאש, אל הפוך. אתה הולך ועולה יותר למעלה. זה מה שאמר רבי יהושע בן חנניה, ועל זה שתקו לו חכמי אתונה, לא היה להם מה לענות. ולכן, בעצם אני חוזר לנקודה הקודמת, לא יכול להיות שבן אדם יעמוד בפני איזשהו קושי והוא לא ידע להגיד תודה לקושי. שימו לב, אני אומר עכשיו משהו שלא ישמע לכם שזה מזוכיסטי. לא ייתכן שבן אדם עומד בפני קושי והוא לא ידע להגיד גם לקושי תודה רבה, משום שהקושי הזה רק גילה לו לא כאן פונים אלא ממשיכים עוד ישר ואז תפנה. לא הגעת עדיין למקום היסודי שלך, אלא בהמשך תגיע למקום היסודי. ובעצם אנחנו כאן מגיעים לחידוש, כאן אנחנו מגיעים לחידוש המיוחד של ספר התניא. ספר התניא בפרק כ"ז, האדמו"ר הזקן בעצם עונה לנו לשאלה שהיא יומיומית בתוך הלב שלנו. מה השאלה? יש מצבים שאנחנו מנסים לעשות משהו, הולך יותר, הולך פחות, עוד פעם, עוד פעם, ומצליחים. ברוך השם. יש מצבים שאנחנו מנסים ונכשלים, ומנסים עוד פעם ונכשלים, ומנסים עוד פעם ונכשלים, ובאיזשהו שלב אנחנו נושאים את עינינו למרום, אנחנו שואלים, ריבונו של עולם, בשביל מה כל זה? מה התועלת בזה? אם אני מנסה ואני בסוף מגיע לניצחון, אז הרווחתי. אבל אם אני לא מגיע לשום ניצחון, אז לאן אני נוסע? בא האדמו"ר הזקן ומגלה לנו חידוש נפלא. חידוש רוחני, חידוש פסיכולוגי. האדמו"ר הזקן בא לגלות שזה שאתה רואה שאתה מנצח, או זה שאתה רואה שאתה לא מנצח, תדע לך ששני מיני נחת רוח לפניו. יש פעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו להיות צדיקים. מה זה צדיק? מנסה ומנצח. ויש פעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו להיות בינונים. מה זה בינונים? מנסה ולא מנצח. אז תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? לא, הנחת שלי שאתה מנסה עם כל זה, הנחת שלי שאתה עושה והולך עוד הפעם. איך אמר את זה פעם וינסטון צ'רצ'יל? הוא אמר ככה, מה זה נקרא אדם מוצלח? וזה הנוסחה של הבינוני של תניא. האדם המוצלח פירושו אדם שרץ מכישלון לכישלון באותה חיות, באותו מרץ. כי גם ההליכה שלך מהכישלון היא גם מטרה. היא גם מטרה, היא גם מובילה אותך, היא גם מבינה אותך, היא גם גורמת לך איזושהי תובנות, איזושהי עלייה. מתי אנחנו נבין שהגדילה והצמיחה של האדם היא מזה שהוא צריך לפעמים לעמוד מול קונפליקט
צריך לעמוד מול משהו שלא מסתדר, ואז כשהוא מנצח את אותו משהו שהוא לא מסתדר, נו. אז אנחנו עומדים ושואלים את שאלת הנביא, על הנצח תאכל חרב? אז אומרים לך כן, יש דברים שאתם תהיו בהם מושלמים ואתם תנצחו את המלחמה. ויש דברים שבהם אלוקים ירצה לראות אתכם, כמו שאומרים הישראלים, עוד הפעם, עוד הפעם. כן, אלוקים נהנה מהעוד הפעם שלך גם כן. תקבל על זה שכר, תקבל על זה שכר גם בעולם הזה. אבל שתדע שיש סוג כזה של נחת, שאתה עומד מול מנגד, בשביל מה זה טוב? זה מחשל אותך לדברים אחרים בחיים, זה מקדם אותך למקומות אחרים, אולי לא במקום הזה שאתה רצית, אבל בדברים אחרים זה יכול להביא אותך למחוזות מאוד מאוד יפים. יש לי שאלה. במצרים עבדנו עבודת פרך. ועבודת פרך יש לה הגדרה בלשון הקודש. הגמרא במסכת סוטה בדף י' א' אומרת ש עבודת פרך פירושה לקחת עבודה שמתאימה לגברים, לשים אותה לנשים. עבודה שמתאימה לנשים, לשים אותה לגברים. זה פרך. מוריי ורבותיי, אנחנו ממצרים יצאנו. ואם יצאנו ממצרים, אז למה עבודת פרך? הרי מה אנחנו מדברים עכשיו? שלפעמים האדם צריך לחיות עם איזה שהם קשיים, ועוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, ולהילחם, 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 וכל החיים להילחם? ואומרים לו כן, שני מיני נחת רוח לפניו, הקדוש ברוך הוא רוצה שתילחם כל הזמן. אז אני שואל, מה ההבדל בין זה לבין עבודת פרך? ולמה אומרים ממצרים גאלתנו? למה אתה מחזיר אותנו לעבודת פרך כל הזמן? התשובה היא, וזו תשובה שיכולה לתת מענה לכל עניין הקונפליקטים הזוגיים שישנם בבית. כן. לפעמים יש קונפליקטים שחוזרים על עצמם שוב ושוב, והאדם שואל את עצמו עד מתי, ובאים ואומרים לו, תשמע, מהי עבודת פרך? עבודת פרך זה שנותנים לך לעשות עבודה שלא מתאימה לך. מה זה נקרא שאתה הפכת להיות בן אדם מושלם, שהניגודים שמסביבך הפכו להיות ניגודים משלימים? כאשר אתה מבין את העבודה של האדם השני, מבין את הצורך של השני לעשות את העסק שלו, את העניין שלו, אתה מבין אותו. במילים אחרות, ממצרים יצאנו, אנחנו לא צריכים לעבוד עבודת פרך, אבל אנחנו צריכים להבין את השני בעבודה שלו. זוהי העבודה שלו, זהו התפקיד שלו. ולכן, כשמדברים על הבית, על איש ואישה, לא מבקשים שהאיש יהיה אישה והאישה תהיה איש, זה עבודת פרך. מה שכן מבקשים, שהאיש יבין את נקודת המוצא של האישה, ושהאישה תבין את נקודת המוצא של האיש, ואז זה יהיה ניגודים משלימים, זה יהיה מצב של שלמות. אנחנו אז יכולים להיות במצב הכי טוב, הכי שלם מבחינה נפשית, מבחינה מנטלית. אבל כאן אני מגיע לשאלה, שאלת השאלות. מה יהיה הדלק שלנו? הסברנו, הבנו שהניגודים זה דבר חשוב, הניגודים זה דבר שבונה אותנו, אבל מה יהיה הדלק שלנו שאנחנו נוכל לחיות עם הניגודים האלה ביום יום? בן אדם עוד הפעם נלחם, ועוד הפעם נלחם, ועוד הפעם נלחם, ואתה עוד מבשר לי שהאדמור הזקן מתניה שאומר שיכול להיות שזה לכל החיים גם כן. אז עם מה אני אנשום? עם מה אני אתקדם הלאה? אומרת החסידות דבר מעניין. כולנו מכירים את החלום שהיה לפרעו. הנה שבע פרות יפות מראה, עולות מן היאור. ואחר כך שבע פרות דקות עולות מן היאור. ואחר כך השבע פרות הדקות בולעות את השבע פרות הגדולות והשמנות. חלום. אומרים המפרשים, החלום הזה של פרעו הוא בעצם מסר למה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. כל אדם יש לו את השבע שנים היפות, וזה לאו דווקא שבע בבחינה מספרית, יש לו את הזמן היפה והשמן והמוצלח, ויש לו גם שבע פרות כחושות, יש לו גם זמנים של ירידה ונסיגה.
ולפעמים הירידה והנסיגה היא כל כך גדולה, עד כדי כך שאתה בולע, הפרה הכחושה בולעת את הפרה השמנה, לא זוכרים את הטוב מרוב שיש משהו לא טוב. וכאן מגיע אדם חכם שקוראים לו יוסף, שהוא הצליח ליצור סינתזה בין הפרות הכחושות לפרות השמנות. בעצם הוא הצליח לקחת את הזמן הטוב, שזה הפרות השמנות, סמל הפרות השמנות, ולהצליח להעביר ממנו עוצמות לזמן של פרות כחושות. אומרת לנו תורת החסידות, כולנו צריכים להיות יוסף. מה היה יוסף מיוחד? יוסף היה פותר חלומות. אומר האדמו"ר הזקן בליקוטי תורה, פותר זה אותיות תופר. יוסף יודע לתפור, זאת אותיות. הוא תופר את ההיסטוריה, הוא תופר את הזמן. הקשה עם הזמן הטוב, איך הוא תופר את זה? תקחו יומן. בזמן שאתם מקבלים, כמו שאומרים, קופלימנטים, והולך לכם, והכל מסתדר ורץ, תרשמו. אלוקים נתן לי את זה, והיה לי טוב כזה, והיה לי טוב כזה, והיה לי טוב כזה. ואחרי שרשמתם את כל הדברים האלה, תסגרו את היומן, יבואו 7 שנים, שכשאתם תקום בבוקר, אתם תגידו, כמה דפוק יכול להיות אדם אחד? ואתם תשאלו את עצמכם, עד מתי הכל יהיה כל כך נפול, הכל יהיה כל כך למטה. תפתחו את היומן ותשכנעו את עצמכם שזה לא נכון. אם הייתי כזה דפוק, למה אלוקים השקיע בי כל כך הרבה? אם הייתי כל כך דפוק, למה היו לי כל כך הרבה הצלחות בעבר? זה נקרא לתפור את הטוב ואת הרע ביחד אחד עם השני, וזה נותן כוח לאדם לעמוד בפני כל מנגד, בפני כל קושי, בפני כל מצב נתון שיוצר לו איזושהי מלחמה פנימית וגורם לו שהוא לא יוכל לעלות ולהתקדם הלאה. אז תרשמו ותעשו את זה, כי זה עובד, זה עובד בפועל ממש, זה מקדם את האדם. אני חושב שהאתגר הכי גדול במלחמה של הניגודים, זה נקרא לזה מלחמת הניגודים של לאה ורחל, ככה נקרא לזה, האימהות שלנו, שמהם כל עם ישראל יצא עם השפחות שלהם. לאה, כתוב שלא היו לה את הריסים מרוב שהיא בכתה. עיני הרכות. למה היא כל כך בכתה? אומר רש"י, מפני שהכל היו אומרים שהגדולה תהיה לה בן הגדול לעשיו, והקטנה תהיה לה קטן. אני שואל שאלה פשוטה, מי זה הכל האלה שהיו אומרים? הירקנים בשוק? סתם אנשים שטורי רכילות בעיתונים? מי זה הכל היו אומרים? ואם תגידו שכן, אז אני אשאל אתכם, אז למה התורה הקדושה כותבת את זה? אני רוצה לומר לכם שהכל היו אומרים, זה שגם בבדין של מעלה, גם בעולמות העליונים, זה נתפס ככה. נתפס ככה, שלאה צריכה ללכת לעשיו, ורחל צריכה ללכת ליעקב. אתם יודעים למה? משום שכל הבריאה כולה, כל הזוגיות כולה בנויה מניגודים, עזר כנגדו. אז כיוון שכך, יעקב כאישיות, איש תמים, זה סמל של אדם שקט, מופנם, עושה את שלו, עובד את עבודתו ביושר, באמונה. ואם הוא צריך משהו למשל מביטוח לאומי, אז מי יעזור לו לצעוק עליהם? אז הוא צריך מישהי שתעשה את זה בשבילו. רחל הייתה טיפוס מאוד מאוד, מה שנקרא, דברן. ובאמת בספירות העליונות רחל נקראת הדיבור, דיבור, תיקון רחל בקבלה, בתיקון חצות, זה תיקון הדיבור. רחל הייתה דברנית. יעקב כשהוא ראה את רחל, אם דיברנו קודם מה האדם אוהב באהבה ראשונה, הוא אוהב את מה שדומה לו, היא לא הייתה דומה לו, היא לא הייתה דומה לו בכלל. אבל יעקב היה איש עמוק, והוא לא חיפש את האהבה הראשונה, הוא חיפש את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, אז הוא הבין שהוא צריך משהו שהפוך ממנו ושמשלים אותו, אז הוא רצה דווקא את רחל. לאה הייתה בדיוק הפוכה מרחל, לכן היא נקראת בקבלה בחינת המחשבה, היא הייתה טיפוס שקט, איש של מחשבה, איש פנימי. לאה הייתה מתאימה כמו סיר מכסה לעשיו, כי עשיו היה איש מוחצן,
עשיו היה צייד, איש צייד, איש גבורות. עשיו לא היה שקט, היה רעשן. עכשיו, עשיו הזה, עם כל מה שהוא כלל, ואתם יודעים, היה לו חיים מאוד מאוד פרועים, הוא היה זקוק לאותה אישה עדינה שיושבת בבית, שלא נכנסת לו לחיים, שלא מפריעה לו. זה ממש איתים לו, לאה. היו הכל אומרים שהקטנה לקטן, מפני שזה ניגודים שמשלימים, והגדולה לגדול, מפני שזה ניגודים שמשלימים אחד השני. יפה? הכל טוב יפה. אז מה קרה פתאום? מה התפנצ'ר באמצע הדרך? פשוט מאוד. בוא ברגע. שיעקב אבינו השלים עם זה שרחל היא זו תהיה אשתו, זאת אומרת ניגוד הפוך ממנו, דעו שברגע שהאדם משלים עם איזשהו ניגוד, חייב מיד לבוא ניגוד נוסף, משום שאחרי שהשלמת עם הניגוד הוא כבר לא ניגוד, אז עכשיו יבוא ניגוד נוסף. ברגע שיעקב השלים עם רחל, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 לא. אז נכניס לו את לאה. כי אם הוא כבר ישלים שהוא צריך להשלים את עצמו, אז... עכשיו, למה אני מספר לכם את כל זה? היסטוריה. זה לא היסטוריה. אנחנו נקראים בני ישראל. אנחנו בנים של יעקב אבינו. אז אנחנו כולנו בגנים של יעקב. לכולנו הסיפור הזה חוזר על עצמו עוד הפעם ועוד הפעם. כשאנחנו עושים משהו ואנחנו מתקדמים לאן שהוא, בו ברגע שאנחנו השלמנו את המשימה והגענו לאופק, מיד נוצר אופק חדש. מה זה אופק? זה קו דמיוני שככל שאתה מתקרב אליו הוא מתרחק ממך. גם הניגודים בחיים הם כאלה. אנחנו חייבים לחיות עם ניגודים, כי זה הטבע, כמו שנראה בהמשך. ברגע שהשלמנו עם ניגוד מסוים, נבוא ניגוד נוסף. איפה האדם יודע שהוא הצליח את מלחמת הניגודים? הוא יודע שהוא הצליח את מלחמת הניגודים ברגע שהוא הרגיש שזה קשה לו. קשה לי מאוד. קשה לי מאוד. איך אמר הרבי לאחד? איך אתה יודע שאתה, אחד השיר, איך אתה יודע שנתת הרבה צדקה? שזה התחיל לכאוב לך. זה בדיוק העולם של הניגודים, הוא גם כן כזה. עכשיו אמרתי, אנחנו לומדים את זה מלאה ורחל. עד עכשיו אמרתי את לאה. רחל זה גם כן אותו סיפור. רחל הגיעה לאיזשהו מצב של התפרצות, שהיא אומרת ליעקב, ועם עין, מתה אנוכי. אבל לי בנים, אני רוצה ילדים. החידה מספר לנו מה התרחש בוויכוח הזה. יעקב כועס עליה, ואיחר יעקב ברחל, ותחת אלוקים אנוכי, אני מנעתי ממך פרי בטן, והיא בוכה מסכנה. מה קורה כאן? מה זה הוויכוח? הם צדיקים, מה קורה כאן? אומר החידה, רחל חשדה שיעקב עדיין כועס עליה, שהיא גילתה את הסימנים ללאה ושהכניסו לו את לאה. והיא חשבה שההקפדה של יעקב היא זו שמונעת ממנה ילדים. אז לכן היא באה אליו בדרישה, אתה לא סולח לי, ובגלל זה אין לי ילדים. ואז יעקב אומר, בזה היא חושדת אותי? זה הרמה ששם אני עומד בעיניים שלה? בוודאי שסלחתי לה, בוודאי שראיתי בזה יד השם, בוודאי שהשלמתי עם הניגודים, בוודאי שהחלתי את זה. ואז בא לו הניגוד הזה החדש, הוויכוח שלו עם אשתו רחל, ואז הוא הקפיד עליה. פעם הראשונה הוא הקפיד, קודם הוא לא הקפיד, עכשיו הוא הקפיד שהיא חושדת בו שהוא מקפיד. זה מאוד מאוד אופייני לאיך שדברים מתגלגלים בין בני אדם. זה פשוט ככה זה עובד. הוא הקפיד שהיא הקפידה שהוא מקפיד. ואז כשזה עמד בריתמוס הזה, נגזר על רחל אמנו שהיא תיפטר בגיל צעיר. והיא לא תיקבר איתו. זה היה, זה השלב הראשון. זה התחיל בהקפדה הזאת. כאן, כאן, כאן זה קרה. ואז אתה, כן? ואז אתה בא ואתה אומר, אוי, ריבונו של עולם, אישה מסכנה, אין לה ילדים. היא עשתה מעשה שאנחנו לא מסוגלים אפילו להבין אותו בגרוש. נכניסה את אחותה במקומה, והיא יכלה להבין שאותה ישלחו לעשיו. היא לא ידעה שגם אותה ייתנו ליעקב. ובסוף היא באה ובוכה, אבא לי בנים, ובסוף היא גם כן נענשת על זה. וואו, נכון, היא צדקת, היא רחל אמנו, אנחנו לא בקרסוליים שלה, אותנו לא ינסו בניסיונות כאלה, אבל ריבונו של עולם, זה לא מובן. מה אומרת החסידות? היא אומרת רק פסוק אחד בתנ"ך, בספר ישעיהו. כרחל לפני גוזזיה נעלמה.
רחל, זה מדובר שם על כבשה רחל, אבל כשגוזזים אותה, היא שותקת. מה בא התנ"ך להגיד? מוריי ורבותיי, כל אדם יש לו מצב בחיים שבאים לגזוז אותו. מידת הדין, מידת הגבורה, כל אדם יש לו את זה. אבל אם הוא חכם, הוא יודע שזה ניסיון. אם הוא חכם, הוא יודע שזה רק ניגוד שהוא צריך להתגבר עליו. אם הוא חכם, הוא שותק ברגע הזה, כרחל לפני כל זה הנעלם. מה היה נדרש מרחל? רק עוד קצת לשתוק. היית מקבלת בנים, והיית מעריכה ימים, והכל בסדר. אוי, אבל ריבונו של עולם, אני במצב כל כך לא נעים. בדיוק כאן המבחן. המבחן זה שהגעת, הזכרתי את זה אצל לאה, הגעת לשיא של, איך אומרים, של המלחמה שלך עם, עם המנגד, ועוד קצת, עוד קצת. אתה לא נשאר שם, אתה עוד קצת מותח, עוד קצת עושה. איך סיפר לי אחד שהיה בגבס, 4 חודשים, ברגל. אחר כך הוא שכח ללכת, הוא צריך ללמוד מחדש. הלך לעשות פיזיותרפיה. אז הוא אומר לו, תקפל את הרגל כמה שאתה יכול. הוא קיפל 2 מילימטר. זה מה שאתה יכול? כן. כל זה מה שאתה יכול? תעשה עוד קצת. כל זה מה שאתה יכול? אני לא יכול יותר. אחרי שהוא גמר, אתה לא יכול יותר, עכשיו תעשה עוד קצת. מורי ורבותיי, זה בדיוק ככה. ואף על פי שהתמאמה, אם כל זה אחכה לו. ו... מתי זה ייגמר? ייגמר. אבל מבחינת הניסיון, זה האף על פי שהתמאמה, אף על פי שקשה, אף על פי שלא הולך, עם כל זה לא נשברתי. ואומרת את זה החסידות יפה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שבט של אנשים, שקוראים להם כהנים, והכהנים קיבלו תפקיד מיוחד בעם היהודי, הכהנים נקראים איש הכהן נקרא איש החסד, הכהנים קיבלו תפקיד מיוחד שהוא נתפס בלשון הפסוק לנפש לא יתמה בעמיו. אומרת החסידות, היא מפרשת את הפסוק, שהכהן יש לו תפקיד מיוחד לגרום שעמיו, שהעם היהודי לא יתמה, לא יתמה את לשונו בהקפדות על האלוקים. כשמשהו לא מסתדר לך, שיש לך איזשהו קונפליקט, שמשהו לא הולך, שיש איזשהו מצבי לחץ, לא יתמה, אל תפתח את הפה בזמן לא נכון, אל תטריס מילים כלפי מעלה, זה לא התפקיד שלך, לא נתנו לך על זה מנדט, אין לך זכות. ואז אם שתקת, הכל יסתדר. ברגע הכי קשה, תשתוק. איך אמרה האישה של איוב לאיוב? ברך אלוקים ומות. ברך היא התכוונה, תקלל את אלוקים ותמות. יש פעמים שבן אדם נמצא במצב כל כך היום ונורא, אין לו כבר מה לעשות חוץ מלתת כללה טובה. ואז באים ואומרים לו, אל תדברי כאחת הנבלות, הוא אומר לאיוב. ואז הוא יצא מזה. והוא יצא מכל היסורים, ומכל הקשיים, ומכל העניות, וכל הילדים חזרו, והכל הסתדר. למה? שתקת בזמן. זה בדיוק הניסיון. זה הרחל לפני גוזזי הנעלמה, להצליח לעמוד ולהתעמת באותם הניגודים שנראים לך לא פתירים לחלוטין. ומכאן אני מגיע לניגודים שבבית. מילת קסם, שלום בית. שלום בית. משום מה, האנשים חושבים ששלום בית זה הפירוש הוא שיש בבית שתי מומיות שלא מדברות ומתקשרות כמו באגדות של שתי יונים שמסתכלים אחד על השני ומעבירים תדרים בעיניים. אין קול, אין צברך ברחובותינו, אין שום הרמת, הכל בסדר, הכל נעים, הכל יפה. מוריי ורבותיי, אם אומרים שלום, סימן שיש אופציה למלחמה. תבינו טוב. אדם שנמצא רווק, רווקה, שנמצאים לבד, הם לא בשלום. כי הם מי מלחמו? עם הקיר? לא. זה לא שלום. אין שלום. השלום, שלום, שלום ואין שלום. כל אחד שם חי בבית בפני עצמו, אבל אין שלום באמת. שלום זה הפירוש שיש שניים.
הם יכולים לריב, ובכל זאת הם לא רבים. זה נקרא שלום. עכשיו, כדי שאנחנו נבין את זה טוב, אני אביא פסוק, קטע מהתפילה שאנחנו אומרים בבוקר. אנחנו אומרים, עושה שלום ובורא את הכל. אומרים חז"ל, בורא את הכל זה כולל גם דברים לא טובים. אבל אתה מצטדר עם כל הדברים האלה, כי אתה בשלום. זאת אומרת, להיות בשלום זה הפירוש שיש לי קונפליקטים, יש לי מנגדים, יש לי דברים שזה לא, ואף על פי כן אני כן, אני מסתדר עם זה. מי היה האדם הגדול בענקים שאמר את זה, ואנחנו אומרים את זה גם כן בתפילת שחרית? רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר ככה, וכן שני כתובים המכחישים זה את זה, עד מתי הם יכחישו אחד את השני? עד שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. ואני עומד ותמה, הריבונו של עולם, תביא את הכתוב השלישי מההתחלה. למה אתה צריך להביא לי שני כתובים? אחד אומר שחור, אחד אומר לבן, ובסוף אתה אומר לי יבוא השלישי, האפור ביניהם. למה? תביא את האפור מלכתחילה. אומר לך רבי עקיבא, זה לא עובד ככה בחיים. אם אתה רוצה לעשות שלום, אם אתה רוצה להגיע לפשרה, אם אתה רוצה להגיע לגישור, זה לעולם לא יהיה, אלא שקודם כל שני הכתובים יכחישו אחד את השני. יכחישו, יריבו, יסתרו אחד את השני, ויכחישו, מלשון גבינה כחושה. יורידו קצת את העוצמות של הלהבות. ואז יהיה אפשר לכתוב השלישי לבוא להכריע ביניהם. הבנו אותך, אולי תגיד לנו מהו הכתוב השלישי? אז אני רוצה לגלות לכם היום. הכתוב השלישי במילה אחת זה שמיים. שמיים. השמיים עשויים מאש ומים. השמיים זה הניגוד הראשון שהיה בבריאה. שני דברים שהתאחדו, עושה שלום במרומיו, אש ומים ביחד בשמיים. חיבר אותם הקדוש ברוך הוא. הנקודה הזאת של החיבור של האש והמים ביחד, זה החיבור של הנישואים של רבי עקיבא ורחל. אני מסתכל על הזוג המקסים הזה, ולא מבין מי היה לו חוש הומור לחבר ביניהם. יש לך פה נערה בת עשירים. יש לך פה בחור אני, יש לך נערה מלומדת ויש לך בחור עם הארץ, יש לך בת מיוחסת, בת של כלבה סבוע הייתה מיוחסת מעשירי ירושלים, ויש לך בן גרים, רבי עקיבא בן גרים, הוא לא מהמיוחסים שבמשפחות ישראל. ומה ואיך הם הפכו להיות זוג? זוג של מסירות. התשובה היא שמיים. הם מצאו איזשהו מודל משותף, שהמודל המשותף הזה היה במקרה שלהם, היה לימוד תורה שרחל רצתה שהוא ילך ללמוד תורה, ובשביל זה היא הייתה מוכנה למסור נפש, ובשביל זה הוא היה מוכן למסור נפש, וזה מה שחיבר ביניהם. היה כתוב שלישי שמכריע ביניהם. היו שני כתובים שמכחישים אחד את השני, הוא והיא, זה היה שני דברים. אבל היה הכתוב השלישי שהכריע ביניהם. לקחו את השמיים, משהו רוחני. וכאן אני רוצה לגלות לכם סוד. אם אתם רוצים לחבר משהו בין שני ניגודים בתוך הבית, ואתם רוצים לחבר את זה באמת, אף פעם גשמיות וחומריות לא תצליח לחבר את זה. רק השמיים יוכלו לעשות את זה. זאת אומרת, השמיים זה הפירוש הוא עניין רוחני, עניין שמימי. אם תיקחו איזה מודל רוחני שהוא יהיה אידיאל לשניכם, באמצעותו אתם תוכלו להגיע מעלה מעלה, תוכלו להשיג את כל מה שאתם רוצים להגיע. אבל תזכרו שוב, שלבוא ולהגיד שאין כאן שני כתובים המכחישים זה שקר וחזב. היה אדם אחד שרצה להגיד את זה, קראו לו קורח. הוא רצה להגיד שאין הבדלי מעמדות בעם היהודי. הוא רצה שכל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. ומדוע תתנסו על קהל השם? כולם צריכים להיות אחד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רק שמע שהוא מתחיל לדבר, שתל אותו באדמה.
למה? משום שהדבר הזה במהותו לא שייך, זה לא נכון. ומה אומר לו משה רבינו, איך שהוא מדבר אליו? בוקר ויודע השם. אומר רש"י, כשם שיש בוקר וכשם שיש ערב, ואתה לא יכול לעשות את הבוקר ערב ואת הערב בוקר, ככה אי אפשר לעשות את כולם להיות מקשה אחת. יש חלוקה, יש כתובים המכחישים זה את זה, צריך ללמוד איך לחיות איתם באמצעות איזשהו אידיאל שהוא נקרא שמיים. זה המודל, ככה מגיעים לשלום בית. שלום בית אמיתי. שאלת השאלות, בדרך לשלום, זה מילה קצת מפחידה, בדרך לשלום, היו אומרים לנו הרבה דברים בדרך לשלום. יש קורבנות השלום, ויש בדרך לשלום, יש כל מיני דברים. אבל מה קורה בדרך לשלום הבית? איך אנחנו, לאן אנחנו מתקדמים בדרך לשלום הבית? כי לכאורה בא בן אדם ואומר, אתם רוצים שלום, הכל טוב ויפה, אבל אם אתם רוצים שלום, אבל אתם יודעים, האדם שעומד מולי, אתה יודע באיזה רמה הוא? באיזה שיגעון הוא? באיזה דברים הזויים מבחינתי? רחוק ממני, אני לא יכול להסתדר עם זה. וזה לא משנה אם זה שלום בית, או שלום חברים, או שלום עבודה, או לא, שלום שכנים, זה לא משנה. יש פה דברים עקומים לגמרי. בא האדמו"ר הזקן, ספר התניא בפרק לב, והוא אומר, תראה, הנפש והרוח מי יודע גדולתן ומעלתן בשורשם העליון. של מה אתה מספר לי את זה? הוא בא להגיד לי שהאדם שעומד מולך, לך תדע איזה נשמה גבוהה יש לו. מה אומר לי בן אדם כשאני מספר לו את זה? מה פתאום, נשמה גבוהה? אתה יודע מה, אני לא חי עם הנשמה שלו, אני חי עם היצר הרע שלו. נשמה יש לו, אבל היצר הרע זה, איך אומרים, מי שעושה איתי את המסע ומתן ביום יום זה היצר הרע, זה לא הנשמה שלו. איך אומרים, כשהילדים יושנים אומרים איזה נשמה מותק תחשית, אבל בזה זה, איך אומרים, מוציא אותנו מהכלים הרבה פעמים. אני לא חי עם הרובד הרוחני שלו, אני חי עם הרובד הגשמי, על מה אתם מדבר איתי בכלל? אומר לו אדמו"ר הזקן, שמסביר אותו הרבי, לעולם אל תשפוט בן אדם לפי מה שאתה רואה כעת, אלא לפי מה שהוא יכול להגיע. מה החידוש שעומד כאן? זה שלאדם יש נשמה גבוהה זה לא סתם. זה אומר לך שהפוטנציאל שלו להגיע רחוק הוא עוצמתי. זה שאתה רואה שהאדם נמצא במקום מסוים, זה עיניים קטנות, זה משקפיים צרות שרואות רק את ההווה. אבל אם אתה תלמד, אם אתה תקלוט שבעצם יש לאדם הזה עתיד גדול, אתם יודעים שהיום כל החברות הגדולות הן מעדיפות לקחת דווקא אדם בלי ניסיון, ושהוא יעשה את הניסיון אצלהם כדי שהוא יהיה שלהם. ושהקו חשיבה שלו לא יבוא עם משהו מוכן ומוגמר, עם משהו מכיר במקום אחר, וכל הזמן יתווכח, וכל הזמן יישאר מקובע, אלא שיהיה לו מחשבה. אז משקיעים בו קצת יותר, קצת יותר הדרכה, כמה מזכורות על עבודה לא הכי, זה, אבל הטווח הארוך זה שווה להם. וזה בדיוק מה שאומר האדמו"ר הזקן בתניא, איך שמסביר אותו הרבי. תסתכל על האדם לטווח הארוך, ואז תוכל להתעמת עם הצדדים הפחות יפים בהווה. ואז תוכל לחיות עם הצדדים הפחות יפים שאתה רואה אותם לנגד עיניך נכון לעכשיו. אם עד עכשיו אנחנו דיברנו דברים ברורים, אז עכשיו אנחנו הולכים לדבר סודות שיהיו הרבה הרבה יותר, אומרים, מאתגרים. אחד הראשונים, הרשב"א, כותב, והחסידות מביאה אותו, יש להפכים חוק קבוע בבורא. יש להפכים חוק קבוע בבורא. מה רצה הרשב"א להגיד לנו פה? דעו, להפכים, לדברים נוגדים אחד את השני, יש חוק קבוע בבורא. זאת אומרת, הבורא אוהב הפכים, הבורא אוהב לעשות קונפליקטים. הייתם רוצים לדמות את זה, זה כמו איזה מיליארדר, מולטי מיליארדר, שרוצה לבנות לעצמו איזה וילה, והוא מחפש מקום אטרקטיבי לבנות אותה, ואז הוא מוצא איזה שונית של סלע שיוצאת ככה מהאר החוצה,
ומלמטה זה תהום ים, ואומר, על זה אני רוצה לבנות את הווילה שלי, שמה למעלה אני רוצה, זה יביא לי נחת. למה? יופי הפרדוקס, יופי הדברים המנוגדים. אלוקים אוהב דברים מנוגדים, הוא אוהב הפכים. אלוקים משלם מס גבוה יותר למי שמתעמת, מי שחי עם הפכים. מי שחי עם הפכים מקבל מהאלוקים משכורת משופרת ובונוסים ודברים גבוהים יותר. למה זה ככה? אני אגלה לכם. אבל הנקודה הזאת שאני הולך להגיד היא נקודה שמצריכה מאיתנו טיפ טיפה לקמת את המצח. אתם עומדים עכשיו במוזיאון של תמונות משהו עולמי. אתם עוברים, אתם רואים את התמונה הזאת, את התמונה הזאת, את התמונה הזאת, את התמונה הזאת, כל תמונה, יש תמונה אחת שמשגעת אתכם. אתם לא מצליחים לנתק את העיניים שלכם מהתמונה הזאת. אני זוכר שהמשפיע שלי בישיבה נתן לנו דוגמה שהייתה איזה צייר אחד אומן שנדבק בתמונה שלו חזק מאוד, מצייר על בד, וזה היה למרגלות אר, והוא עם המכחול, והוא צייר וצייר, והוא מדייק, והוא חושב, והוא שקוע. אחרי שהוא גמר את הציור, הוא התחיל ללכת אחורנית כדי לקבל פרספקטיבה רחבה יותר לציור, והוא הולך, והוא הולך, והוא הולך, והוא לא שם לב שהוא עלה את כל האר. והוא הגיע לצד שאם הוא ממשיך הלאה ללכת, הוא מתגלגל ומתרסק חלילה. ואנשים צועקים לו מימין ומשמאל, תיזהר, תיזהר, והוא לא שומע, כי הוא דבוק בתמונה, שקוע בה. ואז, תוך כדי שהוא שקוע, עבר שם חכם אחד, אומר, תזיזו את התמונה ותראו איך שהוא יתעורר. הזיזו את התמונה והוא יתעורר. יש פעמים שהאדם דבוק באיזשהו דבר חזק מאוד, עוצמתי מאוד, מאוד מאוד חזק. אומרת החסידות, אתה יודע מה עשה לך שאתה שקוע בתמונה? שאתה לא, הוא מושכת אותך, העין שלך לא שבעה מלראות אותה. אתה יודע למה? פה נכנס משהו פילוסופי מעניין מאוד. הצבעים של התמונה נלחמים על העין שלנו, הם מושכים את התשומת לב של העין שלנו. הצבע הזה מושך לכאן, הצבע הזה מושך לכאן, ואנחנו משתגעים. יש ביטוי בלשון הקודש, העין משתעשעת. מה זה נקרא שהעין משתעשעת? שהעין נמתחת לכאן ולכאן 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 ולכאן, והיא לא שבעה. אומרת החסידות, אתם יודעים למה היא לא שבעה? משום שכאשר שני צבעים, נגיד לבן ואדום, שניהם נלחמים על העין שלך, בסוף שניהם נופלים ועובר באמצעותם הצבע העל צבע. הצבע שהוא למעלה מכל הצבעים, הצבע היולי, שהוא הצבע הכי עמוק שיש, והוא האין סוף שלמעלה מכל הצבעים. וכשאתה מסתכל על התמונה והצבעים נלחמים לך על העין, האין סוף הזה מבליח דרך התמונה, והוא זה שמרתק אותך. האדם לא נעשה מרותק מדברים מגובלים גשמיים, הוא נעשה מרותק מדבר אין סופי שעובר באמצעות הדברים המוגבלים האלה. וזוהי הסיבה שאומר הרשב"א שהקדוש ברוך הוא אוהב קונפליקטים, ויש להם חוק קבוע בבריאה, ניגודים הוא אוהב. למה? משום שהניגודים האלה, הדברים הסותרים האלה, באמצעותם לרגע ככה ולרגע ככה ולרגע ככה ולרגע ככה ולרגע ככה, עד שהאדם הופך להיות כלי מפואר, האין סוף של הקדוש ברוך הוא מבליח באמצעותו, והאדם מקבל איזושהי השראה פנטסטית שבלפני שהוא עמד באותם קונפליקטים היא לא הייתה לו, היא לא התגלתה לו. הוא מקבל איזושהי השראה רוחנית עוצמתית יוצאת מגדר הטבע, למעלה מכל מדידה והגבלה, דבר מאוד מאוד עמוק, דבר מאוד נעלה. וזה מה שאנחנו מקבלים כשאנחנו עומדים בקונפליקט. זה מה שאנחנו מקבלים כשאנחנו עומדים במנגד שעומד לנו מול העיניים. זה המתנה הטובה שאנחנו מקבלים. ולכן, כשאנחנו עומדים בתפילת 18 ומתחילים את ה-18, אז אנחנו אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, ואנחנו לא אומרים אלוקי משה רבינו. והפרשנים שואלים, הרי משה רבינו לא היה נביא כמותו, וכתוב גם שלא יהיה.
אז למה משה רבינו לא נכנס כאחד מאבות האומה? אומרים הפרשנים דבר מדהים. אברהם אבינו חי במשך החיים שלו עם קונפליקטים ועם ניגודים. למה קראו לו אברהם העברי? משום שכל העולם בעבר אחד והוא בעבר השני. יצחק אבינו חי עם מנגדים, כמו שאומרים הישראלים, חבל לכם על הזמן. הוא חופר בארות, סותמים לו. חופר עוד הפעם, סותמים לו. אתם יודעים איזה עוגמת נפש זה? הוא חי עם מלחמה פנימית. יעקב אבינו בכלל על מה לדבר? עשיו רודף אותו, לבן רודף אותו, צרות רודפות אותו, כל החיים הוא חי במלחמה ובבריחה ובניסיונות. משה רבינו, כשהאלוקים בא ואומר לו, אולי תלך לגאול את העם שלי, מה משה רבינו אומר? אולי הוא, לא אני, אולי הוא, שלח נא ביד תשלח. אברהם אבינו רודף אחרי ניגודים, אלוקים שולח אותו, הנה פרשת השבוע, אלוקים שולח אותו, לך לך מארצך למדך לארץ אשר אראך, ארץ ישראל. וכשהוא מגיע לארץ ישראל יש רעב, הוא צריך להימלט ממנה, זה בעצם רק לשאול שאלות, רק תמיות על האלוקים הזה, ודיברנו קודם שצריך לדעת לשתוק, רק לשאול, למה שלחת אותי לכאן? אם אתה אלוקים ואתה יודע שיהיה רעב, למה שלחת? אברהם לא שואל שאלות, הוא חי עם הקונפליקט הזה, וזה היה הניסיון, זה אחד מעשרת הניסיונות, הלחיות עם הקונפליקט. אתם יודעים, בגלל זה הוא האבא שלנו. הוא האבא שלנו בשביל להיות אבא, כדי, מה זה אבא? להוליד? אתה רוצה להוליד משהו מקסים לעולם? אתה רוצה להוליד איזשהו חידוש? בוא נראה אותך מתמודד עם קונפליקטים. בוא נראה, תתמודד עם ניגודים. יצחק כנל, יעקב כנל, משה רבינו, על מי מנוחות ינעלני. צדיק תמים הוא מלכתחילה, נולד מושלם, נולד מהול. הוא לא נלחם עם שום דבר, הוא לא היה צריך להילחם שום דבר. כל המדבר, כל הבני ישראל ניסיונות. זה היה, כמו שאומרים, ניסיונות, נכון, ברמה מסוימת, אבל הוא היה מעליהם. הוא מקום אחד, והאוהל שלו מבחוץ. זאת אומרת, היה לו מין תפיסת עולם מחציו ולמעלה אלוקים, הקטן עליו הכל. זה לא דיבר אליו בכלל, לא התרגש מהם בכלל. זה לא משהו שתפס אותו בפנים. אז המלחמה שלו, זה הייתה סוג מלחמה, המלחמה שלו הייתה יחסית לאבות, הוא גם לא חיפש את זה, זה בא לו. וכשהם יותר מדי, אז הוא אומר, וכי אני הריתי את העם הזה? וכי אני ילידיתי הוא, שאתה אומר לי לשאת אותם? כן, יש לך קונפליקט. אז מה אתה עושה עם הקונפליקט? זורק אותו לאלוקים חזרה. קח את הילד שלך, תסתדר איתו ריבונו, שאולה מה אתה רוצה מהחיים שלי? ואברהם אבינו לוקח עוד קונפליקט, ועוד קונפליקט, ועוד קונפליקט. זה ההבדל בין אבות, אבות האב זה הפירוש שהוא מוליד, לבין מנהיג, נביא, שזה בחינה אחרת. היא יכולה להיות גבוהה בהיבטים אחרים, אבל יש משהו שקשור לאבא, אברהם, יצחק ויעקב. וכולנו בנים לאותם אבות, ולכולנו יש את הנקודה הזאת הפנימית, שכשאנחנו רוצים להוליד, לייצר משהו חדש, אנחנו חייבים לעמוד במתח. וככל שאתה יודע לעמוד במתח יותר גדול, אתה מוליד ילד יותר גדול, ולד יותר גדול, משהו שהוא הרבה הרבה יותר עוצמתי, משהו שהוא יותר עמוק. כל הרעיון הזה כתוב בספר הזוהר במילה אחת. אומר הזוהר, ולית ולמה מתקיימה אלא ברזה. העולם הזה לא מתקיים אלא בסוד. העולם הזה, הדלק של העולם הזה זה הסוד. הדברים הלא מובנים, מה זה הסוד? מה שעל פני השטח שאתה רואה ואתה מבין, זה הגלוי. הסוד זה מה שנמצא מתחת לפני השטח, העולם מתקיים מהדברים האלה שנמצאים תחת לפני השטח. ואני יכול להוכיח לכם את זה. מה האדם מוקסם? למה אנשים מוקסמים מתורת הקבלה, הסוד, החסידות? למה הם מוקסמים מפני? שהיא לוקחת להם את כל הדברים היומיומיים, כאילו הגלויים. היא אומרת, מה אתה חושב שזה רק זה? מה הרבה מעבר לזה? תראו לעצמכם שהייתם יושבים עם אליהו הנביא לשיחה, והוא יושב איתכם על החיים שלכם. יש אנשים שהולכים לעשות מפה אסטרולוגית וכל מיני, זה קטן. זה איך אומרים, זה חלש, זה כהה, זה לא שווה. תשב עם אליהו הנביא ומתחיל לספר לך, אתה יודע למה נולדת לאבא הזה?
בוא אני אספר לך מה היה בגלגול קודם, מה קדימה, מה אחורה. למה לאימא הזאת? איך תיקנת את זה? למה נפגשת עם המורה הזה? למה התחתנת עם זו? למה נולד לך הילד הזה והזה והזה והזה, ובגיל כזה וכזה? ולמה עברת את זה ואת זה? ולמה כן קרה ולמה לא קרה? אתה יושב ככה נדעם ואתה אומר לצריך, ריבונו של עולם, הכל כמו פאזל מושלם. כשבן אדם יודע שמאחורי החיים שלו, האפרוריים, מסתתר משהו עמוק, סודי, זה מדליק בו אש. זה מדליק לו אש שהוא יכול להתקדם איתה הלאה. הוא יודע שזה לא רק זה הגלוי לנגד העיניים, זה משהו שנסתר, שנמצא מאחורי העיניים. זה נותן לו עוצמות, זה נותן לו עוצמות לא רגילות. ודרך אגב, זה לא רק ברובד של בינו ובין האלוקים, זה גם בין האדם לחברו. מתי החברים שלכם מפסיקים לעניין אתכם? כשאין בהם עוד משהו שלא גיליתם בהם. חשפתם את הכל, הכל גלוי, הם הפסיקו להיות מעניינים, אתם בא לכם לעבור למישהו אחר. זה הטבע של הבריאה. הסוד הוא זה שמשמר. אז תחזיקו את הלב. גם בניסויים זה ככה. מתי הניסויים משמרים את עצמם? ויש מה שנקרא אש. כשיש משהו עדיין שזה לא גילה בזו וזו לא גילתה בזה. יש עדיין משהו נסתר. אבל אם הכל גלוי, הכל חשוף, אין שום דברים, אז אולי זה נחמד לזמן, אבל זה לא מחזיק הרבה זמן מעמד. נכון, בשטר התנאים אנחנו אומרים ולא יעלימו לא זה מזו ולא זו מזה, אבל שם מדובר על דברים המוניים, שהם לא יסתירו כספים. אבל כשמדברים על הלב, תמיד האדם צריך לגלות טפח ולחסות טפחיים. ולא בגלל שיש לו באמת סוד, אלא כדי שהאדם השני שעומד מולו יישאר עדיין סקרן באישיות שלו. אחרת אין לנו בשביל מה להתקדם. הכל כל כך מעייף, הכל כל כך שגרתי, ואנחנו רוצים שלא יהיה שגרתי. אז בשביל זה אנחנו צריכים לשמר את הסוד. העולם לא מתקיים בלי סוד. העולם לא מתקיים אם לא יהיו דברים לבונים. ולכן, העולם לא מתקיים בלי קונפליקטים. לכן, העולם לא מתקיים בלי דברים שמנגדים. לכן, לניגודים יש חוק. לכן, מי שמתמודד יפה עם החוקיות של הניגודים, עולה מעלה-מעלה. מצליח בכל. יש לו סייעתא דשמיא, כי זה הסוד של הבריאה. זה הסוד של העולם. עם זה אתה מתקדם, עם זה אתה עולה. ולכן אם אתם שואלים אותי למה להיכנס לכל מיני נקודות לא מובנות או כן מובנות, משום ששמה האלוקים, שמה הוא נמצא. הוא נמצא בערפל, הוא נמצא בלא מובן, הוא נמצא במה שלא מסתדר בצורה מלאה. ולכן לקראת סיום, כשאנחנו מדברים על הצדיק המתוק הזה, יוסף הצדיק, אנחנו מסתכלים על האדם הזה ואנחנו רואים שהוא עלה לגדולה, אבל יש בו שני כוחות מנוגדים לחלוטין, ואתם תהיו חייבים להסכים איתי על זה. יוסף מצד אחד הוא האדם הכי רציונל שיכול להיות, מצליח להנהיג מדינה שהייתה האימפריה של העולם כולו. זאת אומרת שהוא חד מחשבה, אנליט, ריאלי מאוד. ומצד שני, מאחורי כל זה עומדת אישיות שחיה לפי חלום. יש לו חלום והוא פוסע לכיוון החלום. הוא מאמין בחלום הזה, הוא חי על פיו, זה המצפן שלו. והניגודים האלה, כי בדרך כלל כשאנחנו פוגשים בן אדם, אם יישב לידכם בן אדם ככה בזה ויתחיל לספר לכם, אתמול חלמתי והיום חלמתי, מה אתם תגידו? זה האנשים שיש להם זמן בכלל לזכור את החלומות שלהם, נו, זה טיפוסים כמו שאומרים, מיסטים במעלה, כאילו. ואם תיפגשו עם איזשהו בן אדם שכשהוא מתוועד, הוא מתוועד עם מספרים, סמל של ריאליות, הוא כל כולו רק חשבונות ורק זה. אז תגידו, זה בן אדם יבש, ריאלי שבריאלי. אבל אם תמצאו בן אדם שמשלב את שני הדברים האלה, אז תדעו שהוא הולך להיות המלך של מצרים. ת,
תדעו שזה הסמל של האדם. למה? משום שהוא חי בתוכו עם שני ניגודים כאלה שקשה מאוד לתפוס אותם. ובדרך שלו, בדרך, הכוכב הזה ששמו יוסף, המיוחד הזה, הוא הולך לחפש את האחים שלו עד שהוא בונה את האישיות שלו. הם הולכים לאיזשהו מקום, הם בורים, הם הלכו לדותן והוא לא ידע איפה הם. בקיצור, הוא פוגש איש באמצע הדרך, והאיש הזה רואה שהוא טועה בשדה, והאיש הזה פונה אליו ושואל אותו, מה תבקש? אז יוסף עונה לו, את החי אני מבקש, אנוכי מבקש, ואז הוא אומר לו, נשאו מזה, הוא רומז לו שהם מתנכלים לו, הם לא אוהבים אותו. אומר רשי על המקום, מי זה היה האיש הזה? המלאך גבריאל. שואלים המפרשים, אני לא מבין, בתנך כתוב שהוא ראה, תעשו לי טובה, אתם הפירושים שלכם, אתם הדתיים כמו שאומרים, אתם הדתיים עם הפירושים ועם הפרשונים שלכם, כתוב בפסוק שראה אותו איש טועה בשדה. מה מפריע לכם לספר שהיה איזה איש אחד שראה אותו בשדה והוא שאל אותו והוא ענה לו? למה אתם צריכים להכניס פה גבריאל? זה הסוד. למה אתם צריכים להכניס את הסיפור של גבריאל באמצע הדרך? מוריי ורבותיי, הפרשנים אומרים דבר מאוד מאוד מרתק. הם אומרים, בינינו, תסתכל ברחוב, תעצור רגע, את מי מעניין מישהו, מה מישהו אחר מחפש? אתה רואה בן אדם הולך, מה? היום אנחנו הישראלים, תהיו כנים איתי, אני לפחות נתפסתי כמה פעמים שהלכתי ברחוב וחיפשתי משהו, עצר אותי, התברר שזה איזשהו שוטר, שוטר סמוי או איזה זה, שהוא חשד שהבן אדם, מה הוא פה, זה, זה. אם כבר פונה אלינו מישהו, זה צריך להיות בחשדות. אבל סתם, בכיף, תגיד לי, אתה מחפש משהו? בדרך כלל הסגנון הישראלי, כשמישהו אומר, סלח לי, סלח לי, אתה מחפש משהו? וזה בהתרסה, כאילו, מה אתה עושה פה כאילו? מה אתה נכנס לבניין שלי? מה אתה זה? זה הסגנון. אבל פה בא בן אדם ובסגנון פתוח, בסגנון מלבב, בסגנון אוהב, מה תבקש? מה תבקש? אז אומר לך רשי, אם תפגוש כזה בן אדם שהחיים לא גמרו אותו, והוא לא עסוק רק בעצמו, והוא מסוגל לצאת מהבועה של עצמו ולשאול מישהו אחר ולראות בכלל שיש מישהו אחר, ואחרי שהוא רואה מישהו אחר הוא מזהה שאותו אחד מבקש משהו, והוא מוצא בכוחות תעצומות נפש גם לשאול אותו, מה תבקש? אני בשבילך כאן. והוא לא איזשהו דייל במשכורת. אז תדע לך שהוא מלאך. תדע לך שאחד כזה הוא מלאך, זה לא פשוט, אבל שתדע לך שזה איש, זאת אומרת זה בן אדם, אפשרי לבן אדם גם כן כערכנו להגיע לבחינות כאלה, לבחינות גבוהות כאלה, עם עוצמות כאלה. ותרשו לי לעשות סיכום ומילות סיום. שנייה, שאלות בסוף, אתם יודעים כבר את הסדר, אני כבר מסיים, כבר. נקודה אחת, האדם מגלה את הטוב חזק יותר ועוצמתי יותר כשיש מנגד לטוב. הניגוד הראשון זה שתהיה רך מצד אחד ותהיה תקיף מצד שני, כמו הטל והמטר, כשהטל הוא לפני המטר והוא יותר זמן, כי הוא גם בקיץ וגם בחורף. הניגודים הם אלה שמצמיחים את האדם. תמיד שאתם רואים שמשהו מנגד לכם, תדעו שהפירוש הוא שאתם צריכים לעלות יותר למעלה. שם תמצאו משהו פתוח, משהו שמקבל אתכם. המנגדים תמיד בונים אותנו, אסור לבוז להם. ישנם כאלה ניגודים שנצטרך להילחם בהם כל החיים, אבל אל דאגה, אנחנו מקבלים על זה את השכר, יש לאלוקים נחת מסוג כזה של עבודה גם כן. כדי להצליח במלחמה הזאת אנחנו צריכים לאגור כוחות מזמן של שלווה, ואחר כך יהיה לנו כוח גם במלחמת הניגודים. תזכרו תמיד שכשסיימתם ניגוד אחד יבוא השני, וככה הם החיים, אנחנו לא נגמור את המלחמה הזאת. הניגודים הם אלה שמעמיקים את הנפס שלנו, מביאים אותנו לעוצמה עמוקה, וזו הסיבה, לא הזכרתי את זה בשיעור, אבל זו הסיבה שלרחל לא היה ילדים עד אחרי הוויכוח הזה עם יעקב,
כי זה יצר קונפליקט ביניהם, ואז היה עומק בחיבור הנישואים שלהם, שהעומק הזה הביא שהיא תוכל להביא ילדים. אנחנו צריכים להסתכל על אנשים שהם מנוגדים, לא לפי המצב שלהם בהווה, אלא לפי מה שהם יכולים להגיע. אנחנו צריכים לחבר את הניגודים שבתוך הבית באמצעות שמיים, איזשהו משהו רוחני שלישי שמחבר, כוח עליון שמחבר, והניגודים הופכים להיות מאוזנים על ידי הכתוב השלישי, אחרי שהם עשו את ההכחשה החזקה ביניהם. האדם מחבר בין הניגודים כאשר הוא שותק לאנשים, ועל ידי שהוא שותק גם לאלוקים, ואז הוא עובר את המבחן והוא יכול להתקדם הלאה. מי שיודע לאהוב את הניגודים ולהכיל אותם, מוליד תולדות חזקות יותר, פירות טובים יותר. האלוקים נמצא בתוך ההפכים, בתוך הניגודים, הם הסוד של הבריאה והם הסוד של החיים, ומי שמכיל ניגודים בסופו של דבר הופך להיות מנהיג על דרך יוסף, או לחילופין או וגם מלאך. לא מזמן היה יום ההילולה של רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין סיפר לתלמידים שלו סיפור מכבשונו של בדין של מעלה. סיפר להם שהיה יהודי אחד, באותם הימים היו מתחתנים בגיל צעיר, החתן היה כמו ילד, הקלה הייתה כמו ילדה, והיו גדלים עדיין בבית ההורים. החתן הזה היה מבקש השם, והוא היה אצל חותן שלא אהב את השיטה החדשה שהתפשטה, שיטת החסידות, לא אהב אותה. כיוון שהוא לא אהב אותה, אז כשהוא תפס פעם את החתן שלו לומד בספרי חסידות, אז הוא קרא אותו לדין. אמר לו, אני לא מוכן להחזיק אותך אצלי בבית אם אתה לומד חסידות. אז ככה היה בימים ההם, היה סטייל כזה. אז החתן אמר, טוב, אני לא אלמד. אמר, לא, נלך לרב, נעשה חוזה. עשו אצל הרב חוזה שהוא לא ילמד חסידות, ואם הוא ילמד חסידות, יגרש אותו. אבל הוא לא יאכל, היה צמא למים, והוא למד, והחותן תפס, והוא גירש אותו. זאת אומרת, הוא דרש מהבת שתקבל גט, ממש ככה זה היה בימים ההם. עכשיו, אותו אברך היה מסכן, לא היה לו משפחה, לא היה מי שיחזיק אותו. הוא הלך נווד, כמו קבצן, ממקום למקום. ישן בכל מיני גנים ציבוריים, בכל מיני בתי כנסיות, בתי הקדש למיניהם. ולאט לאט הגוף שלו נעשה רזה ורזה ורזה, הוא נעשה פגיע יותר ויותר למחלות, וכתוצאה מזה הוא תפס איזושהי מחלה קשה שהסתובבה, איזו מגפה, והוא נפטר, נפטר בגיל צעיר. וכשהוא הגיע לבדין של מעלה, בדין של מעלה הסתכל, כמו שאומרים, בעתיק שלו, מה, אתה לא צריך היית להגיע עכשיו. אז הוא אומר, מה אני יכול לעשות? הנה אני כאן. איך אומרים, אני חזק יותר מן המציאות, הנה אני כאן. אז הם שואלים אותו, ומה, איך זה קרה? אז הוא אומר, סיפור, החתן שלי גירש אותי וזה וזה, אז לא היה לי איפה לגור, הסתובבתי ומחלות ו... אז הם אומרים, אז אנחנו נצטרך לקרוא לחותן שלך. אז הם קראו לחותן, והחותן סיפר להם את כל הסיפור. תשמע, אני לקחתי אותו על תקן של מתנגד, והוא התחיל ללמוד חסידות, זה לא התאים לי, אני הלכתי להתייעץ עם הרב, והרב עשה חוזה, והוא לא עמד בחוזה, והיה מותר לי על פי החוזה לדרוש גט, עשיתי את מה שעשיתי. אמרו לו, טוב, בסדר, תראה את החוזה, הכל בסדר, חתימה של הרב, הכל בסדר, אז הכל, לא באים אליך בשום טענה? תביאו את הרב. הביאו את הרב, אז הרב הסביר את כל מה שהוא, את כל השיטה שלו, ואיך שהוא למד, ואיך שגידלו אותו בישיבה, ואיך שחינכו אותו, וכולו וכולו וכולו. אז בדין של מעלה אמר, טוב, אז גם הרב הוא לא אשם, כי זה החינוך שהוא קיבל, וזה מה שהוא, זה כך הוא הבין על פי תורה לעשות, אז הוא גם לא אשם. אז מי נשאר האשם היחיד במוות המוקדם הזה? הבחור בעצמו. הבחור? כן, הבחור בעצמו שמת מוקדם. אתה אשם, למה אתה לא עמדת בהסכם החתום? לא עמדת בהסכם, בגלל זה גירשו אותך, בגלל זה אתה הגעת לעולם האמת מוקדם מדי, אז קדימה לגיהנום. לקחו אותו, שמו עליו הזיקים, ומובילים אותו לגיהנום. בדרך לגיהנום הם עברו ליד ההיכל של משיח, זה נקרא היכל כאן ציפור. המשיח עומד שם על הפתח מחכה כאילו למישהו. כאן ציפור, כאן של ציפור. זה לא, עכשיו לא נסביר למה, אבל הוא עומד שם, והוא רואה את החבורה הזאת עם המהלכי חבלה, עוברים. הוא אומר להם, מה אתם, לאן אתם לוקחים אותו? אז הם אומרים לו, הוא לגיהנום.
אומר, רגע, אני רוצה לדבר איתו משהו, תעצרו רגע, תיכנס לבודקה שלי, תיכנס להיכל שלי. נכנס, סגר את הדלת והשאיר אותו בפנים. עוברת שעה, שעתיים, שלוש, ושום דבר לא זז, אז החבלה דופקים בחוץ. איפה אתה, איפה הוא, איפה זה. אז משיח פותח להם, הוא ממלא את המפתן, אמר לה, איפה הבחור? הוא נשאר כאן, הוא נשאר איתי. אז הוא אמר, לא, יש לנו אישור שצריך לקחת אותו לגיהנום. תלכו לאן שאתם רוצים, אני לא משחרר אותו. אז הלכו לבית דין של מעלה, ובית דין של מעלה שלח זה, שהוא צריך להגיש תוך 30 יום את ה... איך אומרים? את התגובה לזה. משיח הלך לבית דין של מעלה, נעל את הדלת, הלך לבית דין של מעלה, ואמר להם ככה, אני, כל המהות שלי, כל בחינת משיח, נקרא משיח צדקנו. מה זה משיח צדקנו? משיח שמגלה את הצדק שלנו. מגלה את הפנימיות, לא את החיצוניות. אני רואה שהבחור הזה, מה שנקרא ברובד החיצוני, הוא אשם. אבל ברובד הפנימי הוא לא אשם. האנשים האלה שייכים לי. אני באתי לעולם לאשמים. אני באתי לאנשים שהם צריכים להיאבק. אני באתי לאנשים שהם לא קל להם. אני באתי לאנשים שמאשימים אותם ובאים אליהם בטענות. בשבילהם אני כאן. וזה הסיבה שדווקא מלאה אמנו יצא המשיח, משום שלאה זה לאה, היא חיה כל הזמן בקונפליקטים פנימיים, היא חיה כל הזמן בניסיונות, היא חיה כל הזמן בקשיים, אפילו יעקב אבינו פורש ממנה. אם האדם צריך כל כך הרבה להילחם, לא יכול להיות שהמשיח לא מתגלה ממנו. וזה אחד היסודות הכי חשובים. כשאנחנו רוצים לגלות את המשיח שבתוכנו, זה על ידי זה שאנחנו יודעים להתמודד באותם הניגודים, באותם הקונפליקטים, ואנחנו עושים את זה בהצלחה, ואז גילינו את המשיח הקטן שבתוכנו, שהוא מביא בצעדי ענק את המשיח הגדול לכל עם ישראל בקרוב ממש.